שלום לכולם, לי קוראים אמיר לוי ואני אציג בפניכם היום את הפרוגרמה המילולית. זהו הבסיס החיוני לתכנון בית שנותן מענה אמיתי לצרכים שלכם, והוא מוגש באהבה על ידי סודות הבנייה. אנחנו ביסודות הבנייה נותנים פתרונות מידע בתחום הבנייה הפרטית בארץ. גילינו שאחת הבעיות המרכזיות היא כניסה לא נכונה לתהליך התכנון. מה הופך את תהליך הבנייה לקשה? פרויקט הבנייה הינו יקר מאוד. בוני הבתים מגיעים אליו לא מוכנים. הפרויקט הינו מאוד אמוציונלי. חוסר מוכנות לבנייה. הרבה אנשים שמתחילים לבנות מגיעים לא מוכנים בהקשרים הבאים: בהירות לגבי התקציב העומד לרשותם, הרצונות והצרכים של בני המשפחה, היום וגם בעתיד, סדרי העדיפויות של הרצונות והצרכים, ויכולת לתקשר בין בני הזוג את הרצונות והצרכים השונים. התוצאות: חריגות בתקציב, תכנון לקוי ולכן ביצוע לקוי, פספוס החלום ולחצים נפשיים, חיכוכים בין בני הזוג. התוצאה: בית שלא עונה על הצרכים האמיתיים של המשפחה, ובנוסף לזה דרך קשה כל הדרך בבניית הבית. האם יש אפשרות אחרת? האם אפשר להגיע לבית מתוכנן היטב, מתאים לתקציב המשפחתי, הנותן מענה שלם לצרכים ולרצונות של בני המשפחה? המענה שלנו: הפתרון הוא כלי שיהווה בסיס לתכנון. הוא יאפשר באופן שיטתי וללא תלות בידע ובניסיון לתכנן בית שמתאים באמת לכם. אפילו אם אתם לא יודעים לגמרי מה אתם רוצים. הכלי הזה הוא הפרוגרמה המילולית. למי זה מתאים? אנשים הבונים בנייה פרטית, גם ממי שהתחיל כבר לבנות. משפצים בעלות של מעל 300,000 שקל, זה גם מתאים להם. הפרוגרמה היא תוצאה של ניסיון מצטבר ומחקר מעמיק שנועדו לתת קרקע לתכנון אדריכלי המדויק לצורכי המשפחה. כששואלים את השאלה הנכונה, מתקבלת התשובה הנכונה. הפרוגרמה היא סדרת שאלות מובנות ומתוכננות שמענה עליהן יאפשר לצייר תמונה מדויקת של צרכי המשפחה אל מול היכולות של המשפחה מבחינה תקציבית. תמונה זו תהווה בסיס לתכנון אדריכלי ולקבלת החלטות בתהליך הבנייה. אז איך זה עובד? בהתחלה כל אחד מבני הזוג ממלא את השאלון לבד. השאלון מורכב משאלות, הוא לא ארוך במיוחד, אבל הוא דורש השקעה של ישיבה ומחשבה. אחרי זה יושבים על כוס קפה או תה ומבינים את הצרכים והרצונות של השני. זה מתבצע על ידי בדיקת השאלון של כל אחד. כל אחד מבני הזוג בודק את השאלון של השני. לאחר מכן התייעצות עם בעל מקצוע לגבי נושאים מקצועיים. פה אתם עושים משהו שהרבה אנשים אחרים בכלל לא עושים. אתם פונים לבעל מקצוע ושואלים אותו שאלות שהוצפו כתוצאה מהכנת השאלון. בעצם השאלון מחייב אתכם לפנות לבעלי מקצוע, אבל עם שאלות ברורות מראש. זה יתרון מאוד מאוד גדול. הדבר הרביעי: גישור על הפערים וקביעת סדרי העדיפויות. אתם קובעים את סדרי העדיפויות שלכם עוד לפני שהתחלתם את הבנייה. אתם מתכוננים לזה, אתם מגלים את הפערים, יושבים עליהם, חושבים ומנסים להבין מה יותר חשוב. בדרך כלל אצל בני זוג ואנשים שבונים זה קורה בשלב האדריכלי ולפעמים בשלב הפיקוח, ואחרי זה ולפעמים אפילו בסוף. לכם זה קורה בהתחלה, וזה יתרון גדול מאוד. הדבר האחרון: קבלת משוב בכתב מאיתנו.
כאן נכנסת העין המקצועית שלנו. אנחנו מבינים תהליכי בנייה, אנחנו מכירים תהליכי בנייה, אנחנו כבר ראינו מספיק פרוגרמות בחיים שלנו, ואנחנו נסתכל על זה וניתן לכם משוב שיעזור לכם לחדד את הצרכים שלכם ואת הרצונות שלכם, ואולי אפילו יציף עוד שאלות. ולבסוף, הכנת שאלון משותף המהווה את הפרוגרמה המילולית שלכם. המשוב שלנו, לאחר שישבתם יחד וגיבשתם את הפרוגרמה המשותפת הראשונית, אתם שולחים אותה אלינו, תוך הדגשת הנקודות החלשות וההתלבטויות המרכזיות שלכם. אתם רושמים לנו איפה אתם מתלבטים, מה אתם לא מבינים, איזה שאלות צפו לכם ואתם רוצים שאנחנו נעזור. אנחנו נעבור על הפרוגרמה, נזהה את הנקודות התורפה, שחלק מהם אתם אפילו לא עליתם עליהם, ואנחנו יודעים לזהות אותם, וניתן לכם את ההמלצות שלנו בכתב. מה יקרה לכם בסוף? בסוף התהליך, מילוי הפרוגרמה המילולית מכניסה אתכם בדרך הישירה למועדון הבונים החכמים. אלו בונים שיודעים מה הם רוצים לאור התקציב שלהם. אלו בונים שקל יותר לעבוד איתם. הם מאוד ברורים ברצונות שלהם. הסיכוי שלהם לחרוג מהתקציב נמוך יותר, כי יש פחות הפתעות. יש פחות חיכוכים בין בני הזוג. משמעותי. והכי חשוב, חיסכון בכסף ובזמן. למי זה לא מתאים? אם אתם לא רוצים לתכנן ומאמינים שהכל יהיה בסדר, במידה ואתם בשלבים האחרונים של הבנייה, במידה ואתם לא בונים בית פרטי, במידה ואתם עושים שיפוץ קטן. אוצרות לא מוצאים כל יום. אז למה אתם מחכים? אנחנו בסודות הבנייה מאמינים שכאן יש אוצר. אנחנו מאמינים שהרבה אנשים יכולים להשתמש במוצר הזה ולהרוויח המון כסף. הפרוגרמה תוכננה בקפידה ונבדקה מאות פעמים ויותר. משוב שקיבלנו מרונן מרמות מנשה. הכנת הפרוגרמה המילולית עשתה סדר ברצונות שלנו. האדריכלית שלנו אמרה שהיה לה קל להבין את הצרכים שלנו. ההשקעה של שעות בודדות עכשיו תחסוך לכם ימים ואף שבועות בתהליך הבנייה. באחריות. השקעה של מעט כסף עכשיו תחסוך לכם אלפי שקלים בהמשך. גם באחריות. וחשוב מכל, פרוגרמה תאפשר לכם לבנות את הבית המתאים ביותר עבורכם. מי אנחנו? אני אמיר לוי, מהנדס אלקטרוניקה ויזם ומומחה בתחום ניהול הבנייה הפרטית. אורי אשכנזי מלווה הורים וזוגות בתהליך צמיחה עם פוקוס מיוחד בתחום הבנייה. איך להפוך את הבנייה לתהליך שמעצים את הזוגיות. איך להקטין את החיכוכים. לקבל החלטות בתקשורת בונה. להפוך את תהליך הבנייה לתהליך של יצירה משותפת, העמקת הקשר ובנייה של המרחב המשפחתי. סודות הבנייה זה אנחנו, חברה המספקת הדרכה מקצועית אינטרנטית המלמדת כיצד לנהל את תהליך הבנייה לאנשים הבונים בנייה פרטית צמודת קרקע עד 2 מיליון ש"ח. עלות כוללת, לחיסכון בכסף ולבניית בית איכותי ובזמן קצר.